אהלן גלעד, ברוך הבא לא משה. לפרויקט 555, סיפור 555, שמח לארח אותך היום במסגרת הפרק הזה של התוכנית, בשרשרת שלנו על גברים. אני אתחיל בזה שאני אספר מאיפה אנחנו מכירים. אנחנו מכירים, שנינו חברים מייסדים במיזם החברתי גברים נפגשים לשם שינוי. במסגרת שלו שנינו מעבר לחברי צוות, אנחנו גם מנחים מעגלי גברים פתוחים, והמיזם שלנו הוא מיזם בפריסה ארצית. וכל גבר באשר הוא מוזמן לבוא, להצטרף אלינו, לשבת לדבר על החיים שלו. הסיבה שהזמנתי אותך לדבר איתי היום במסגרת השרשרת הזאת על הגברים, היא שאתה גם בנוסף לדברים שאתה עושה, אתה גם מטפל גוף, וגם אני אתן לך להציג את עצמך, מלמד גם בריגמן, ומאוד מאוד סקרן אותי לעשות איזה קשר, חיבור שהוא לא דבר כל כך שמדובר עליו, על חיבור בין עבודה עם גברים ועבודת גוף. אז בוא ניתן לך, הבמה היא שלך, להציג את עצמך. תודה רבה. אז יש לי כמה כובעים היום. אז כובע אחד זה באמת אותו כובע של מנהל מגמת העיסוי במכללת רידמן, וגם אני מלמד שם קורסים מתקדמים. קורס אחד זה אורתופדיה למטפלי מגע, והקורס השני הוא קורס של עבודה רגשית דרך הגוף. וזה קורס שאני מאוד מאוד שמח שיש אותו, משום שמטפלי מגע זקוקים כל כך הרבה כלי נוסף שיאפשר לגיטימציה רגשית בתוך החדר טיפולים, בטיפולי המגע. אז יש את העבודה שעושים פסיכותרפיסטים ופסיכולוגים, שהיא מדהימה וחשובה. יחד עם זאת, הם לא נוגעים, ואנחנו, מטפלי המגע, יש לנו הזדמנות לייצר מרחב שונה ועבודה שמגיעה דרך המגע. אז זה ככה על רגל אחת. אני עוסק בתחום של עבודה רגשית כבר כ-36 שנה, ובטיפולי מגע משולבים קצת פחות, רק 34 שנים, וכל זה בא בתוך הקורס הזה לידי ביטוי, כי חשוב לי לראות איך אנחנו נותנים למטפלים את מגוון הכלים שמאפשרים להם להיות הכי טובים שהם יכולים, ובמקום הזה לאפשר ריפוי נוסף לכל כך הרבה אנשים, ובפרט לגברים. והקטע או החיבור לגברים ספציפית יושב על זה שבאופן כללי גברים ורגשות זה לא תמיד יושב באותו מרחב. יש לזה סיבות רבות, ובין אם זה ההסללה הגברית שמאוד מאוד מרחיקה, יש לזה גם דפוסים פנימיים בסיסיים שגברים בנויים לאותו מקום של אוקיי, אני עכשיו הולך להילחם, וכשנלחמים אז אין מקום להרגיש רגשות. רק אחר כך שוכחים להחזיר את המקום הרגשי שנמצא שם, וזה משהו שהוא חסר בתוך השיח הגברי. וברנה בראון מדברת על זה בספרה, באחד מהספרים האחרונים של האטלס ללב, על זה שאוצר המילים הממוצע של אדם בכלל זה שלושה רגשות, וזה קטע מאוד מאוד מעניין. וחלק מאוד מאוד משמעותי מהעבודה זה להכניס וללמד אוצר מילים גדול יותר, כדי לאפשר התחברות הרבה יותר עמוקה ומשמעותית לכל אותם דברים שנמצאים שם. הם לא נמצאים בגלל שאני לא מצליח לזהות אותם, אבל ברגע שיש לי את הכלי, ברגע שיש לי את השיום, ואני יודע את אוצר המילים הרגשי, הרבה יותר קל לעשות את התהליך הזה. אז יש לי שאלה, תגיד, מה זה, בוא נדבר בכלל על גברים וחיבור עם גוף. גברים, חיבור עם גוף ועבודה רגשית. זה לא דבר שהוא מאוד טבעי, זה לא דבר שהוא מאוד נפוץ. מה הניסיון שלך בזה, אוקיי? ואיך כן אפשר לקדם, איזה תועלות אתה רואה בזה, ואיך כן אפשר להביא את הדבר הזה ליותר להתפתחות, למודעות גדולה יותר. אז אנחנו יכולים לראות משהו מאוד מאוד מעניין, הרבה פעמים בתוך המרחב הטיפולי, כשאנחנו מתחילים לעבוד, וחלק מהאנשים שמגיעים לא מגיעים כי הם מוכנים למשהו שהוא בעל אופי רגשי, ופתאום בתוך העבודה
צפים תכנים רגשיים מתוך זה שאנחנו נוגעים. לא צריך להתאמץ, הם פשוט יושבים בתוך הרקמות ומחכים לאותה הזדמנות שאנחנו ניגע בהם, שאנחנו נאפשר להם לצאת. ובתוך המקום הזה קורה קסם, כי יש לגיטימציה רגשית, יש מקום להביא את אותם איכויות, להתחיל להציף אותם, וברגע שהן עולות ואנחנו נותנים להם מקום, אני יכול לומר שחלק גדול מהגברים מוכנים להיפתח ולעשות עם זה איזשהו תהליך. וחשוב לומר, לא כולם רוצים ומוכנים כל הזמן לעשות את זה, זה לא כזה דבר ברור מאליו. אני כן יכול לומר שמתחילת המלחמה ועד היום הנושא הזה צף בצורה הרבה הרבה יותר משמעותית וחזקה מבעבר.